אני בסך הכל פליט מגרמניה, שבאנו הנה כי הבינו שנקים פה מדינה. זה לוקח המון זמן לעשות מפליטים עם. וכל קבוצה חדשה שבאה היא בעצם מקשה עוד יותר, למרות שזו המטרה שלנו, להביא את כל היהודים ביחד פה. היהודים לא יכולים לוותר על דבר אחד, להיות עצמאים שוב. זה תהליך ארוך שהכלי אליו הוא עובר דרך מילה אחת, תעשייה וייצוא. אני לא יכול להקים עם של מיוחדים. אני רוצה עם רגיל. שהוא גאה לעשות עגבניות, והוא גאה לעשות נעליים. לא משנה. איזה מקצוע שאתה עושה טוב, ואתה יכול לעשות ייצוא, אתה טוב. מה הדבר שאתה יודע לעשות טוב? מה הסקיל שלך? הסקיל שלי הוא עיבוד מתכת. לראות איך החומר הזה יוצא, לראות איזה צורות אתה יכול לקבל ממנו, לעשות אותו כל כך מדויק ויפה, ופתאום אתה נהנה, זה כמו שבן אדם פסל, מישל אנג'לו, ראה אבן, פסל מזה משה, עם שתי קרניימות. זה חתיכת אבן, את אחת יכול לראות אבן, והשני רואה את הפסל, אני רואה את הפסל. מה שחסר לך, זה אנשים שגאים על העבודה שלהם. כל אחד פה גאה על הכסף שהוא מרוויח, או על השם שהוא מקבל בטלוויזיה או בעיתון. כשאנחנו מדברים על זה איתך, אתה אחד שכשהוא פותח עיתון, רואה שהשם שלו מופיע ברשימה של אנשים שמרוויחים הכי הרבה כסף. נכון. מה זה גורם להרגיש? מה שלי גורם, לא נעים. לא נעים? לא. למה? אולי תקופה של 3 שנים בתקופת הפלמ"ח בקיבוצים. אמרו ש... אל תשוויץ. כל הזמן עושה טעויות. אני חי מהטעויות. אבל שלא איך אני מתקן אותם. הכלי שלי זה גני תעשייה, והכלי השני שלי זה בתי ספר. ואם יצא לי מזה עסקה או להביא עסקה או עוד איזה מפעלים אחרים, אז זה הוכחה שזה עובד. אנחנו באמצע תהליך, צריכים להמשיך אותו. המגזר הערבי צריך לקבל אותם ההזדמנויות כמו היהודים בשביל להיות תחרותי. אותו דבר חלק הדתי. אני צריך את האנשים הדתיים, להשיג להם בתי ספר ולתת להם להצליח, שיהיה בתי ספר של דתיים. ויהיו מפעלים של דתיים, ובסוף זה יתערבב. יש אנשים שקונים אבנים, יש אנשים שעושים את זה פסלים. אני רוצה שיהודים ידעו לעשות פסלים את זה.
כמה אתה, יוסף? 85. תגידי, זה לא גיל שבו צריך ליהנות ממה שהרווחת בחיים, להתרווח קצת, לבלות? למה להמשיך ולהתעסק בדברים האלה? זה הובי שלי. מה שאני עושה זה טוב לי.